calor e água. ירושלים קדימה עכשיו דרך תמיר בלט עם קרמר, ננסה להכניס את זה דן מנסון ודרייבור מניח שתיים סטרופלוס בטירוף א' בגלל שההגנה לא נכנס ג'יג'י טריבר דרייבור מצליח לירד את זה לפני קלויארו גם באסיסטים, גם בהובלת כדור בלט דרייבור צריך לקחת לעצמו, כשכמעט איבד, הנה הנקודות שלו. הנה שוב פיק אנד רול הזה, בין תמיר בלט לגבוהים, הפעם זה בריימו ואסיסט. כמובן שכל עבירה של בריימו זה מאוד קריטי בסגל של ירושלים. כדור פנטסטי של בריימו, בלט שרוצה גם עבירה. איש את ירושלים. בתפקיד המעניש, כן, סולימן בריימו לא רוצה לזרוק, תמיר בלט עם התנועה, גם פה, אגב, הוא יכול להיות שהוא צודק. מי זה דלה בריימו? הרס לו. עוד מסוים, עכשיו גומר עניין. פשוט מלחמה, הם רוצים, הם רוצים. יא, לא, איזה כדור. איזה כדור, איזה כדור, ואיזה מסל של בריימו. יש להגיד תודה, תראו את זה. איזה כדור. זה לא שהשחקן היה פנוי, פשוט הוא לא הסתכל כספי. כספי, על בריימו. ובריימו מוריד אותו בחסימה. בריימו, בלט מסיים את זה נקי. אני משים לב, תמיר בלט שומר את הכדור, עושה כאילו הוא בא לפיק אנד רול, והופ, בורח. אסיסט שני של בריימו. שים לב למצב את העבירות הקבוצתיות, ירושלים עם 4, מכבי תל אביב עם 0, ותראו את הרחפן, העונה לשם, סולימן בריימו. אנחנו מקבלים גם את צופי חדשות הספורט שמצטרפים אלינו לרגעי הדרמה כאן בירושלים.